הניצנים נראו בארץ, את הזמיר הגיע וקול התור נשמע בארצנו. שיר השירים אשר לשלמה, ישכני מנשיקות פיום, כי טובים מדודיך. מיין לריח שמניך טובים, שמן תורק שמך על כן, על אמות אהבוך. מושכני אחריך נרוצם, הביאני המלך חדריו. נגילה ונשמחה בך, נזכיר דודיך מיין, משרים אהבוכם, שכונני ונבם. בנות ירושלים כהעולה כדר, קריאות שלמה. עתירוני שאני שחרחורת, שזפתני השמש ביניהם. אימיני חרובים, צמוני נוטלה את הכרמים, כרמי שלי לא נטרתי. הגידה לי שאהבה נפשי, איך תראה, איך תרביץ בצהריים. שאלה מה יהיה כאותי על עדרי חבריך, אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצאן, וראי את כדיותייך על משכנות הרועים. לסוסתי בלכבי פרודים איתך רעייתי, נבו לחייך בתורים, צווארך בחרוזים. תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף, עד שהמלך במסיבו נרדי נתן רחום. צרון אמור דודי לי בנשד הילין, אשכול הכופר דודי לי בחרמי עיני גדי. הנך יפה רעייתים, הנך יפה עינייך יונים, הנך יפה דודי אף נעים, אפרסנו רעננם. קורות בתינו ארזים, ראיתנו ברוטים, אני חבצלת השרון, שושנת העמקים. כשושנה בין החוכים, כן רעייתי בין הבנות, כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים. בצילו חימתי וישבתי, ופדיו מתוק לחיקים. הביאני אל בית היין, ודגלו עלי אהבם. שמחוני בשישות, רפדוני בתפוחים, כי חולת אהבה אני. שמאלו תחת לראשים, וימינו תחבקני. השפעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות, או בעילות השדה, אם תעירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. כל דודי הנה זה בא, מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות. דומה דודי לצפים או לעופר הילים, הנה זה עומד אחר כותלנו, משכיח מן החלונות, מסיץ מן החרקים. אנא דודי בעמליק ומילך, רעייתי יפתי ולחילך, כי הנה עשתה וברקה שמחלף הלך אלום. הניצנים נראו בארץ, את הזמיר הגיע וקול התור נשמע בארצנו. התנח הנטף הגאם, והגפנים סמדה נתנו ריח כומילך, רעייתי יפתי ולחילך יונתי. בחג והסלם, בסתר המדרגם, הריני את מרייך, השמעיני את קולך כי קולך ערב, ומרך נבם. אחזו לנו שועלים, שועלים קטנים מקבלים חרמים וכרמנו. סמדר דודי לי ואני לא הרועה בשושנים, עד שיפוח היום ונעשו הצלה למסוב. תמלך דודי לצבי אום, לעופר הילים על הרבתן, על משכבי בלילות ביקשתי. את שאהבה נפשי ביקשתי ולא מצאתי, ואקום ענם ואסובב בעיר, בשווקים וברחובות אבקשם. את שאהבה נפשי ביקשתי ולא מצאתי, מצאוני השומרים הסובבים בעיר. את שאהבה נפשי ראיתם, כמעט שעברתי מהם,
עד שמצאתי את שאהבה נפשי, אחזתי ולא ארפנו, עד שהבאתי בל ביתי מבל חדר, הורתי השפעתי אתכם. בנות ירושלים בצבאות, או בעילות השדה אם תעירו, ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ מזאת. עולה מן המדבר כתימרות עשן, מקוטרת מור ולבונה מכל, אבקת רוכל הנה. מיתתו של איש שלמה, 60 גיבורים סביב לה, מגיבורי ישראל, כולם אחוזי חרב, מלומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו מפחד, בלילות הפריון, עשה לו המלך שלו מעצב, הלבנון עמודה ועשה כסף, לפי דתו זהב, מרכבו ארגמן, תוכו רצוף אהבה, מבנות ירושלים. צנע וראנה, בנות ציון במלך שלמה בעטרם, שיתרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. הילך יפה רעייתי הינך יפה, עינייך יונים מבעל צמתך, שערך כעדר העזים שגלשו מהר גלעד, שינייך כעדר הקצובות שעלו מן הרחצם, שכולה מתאימות ושכולה אין בהם. כחוט השני שפתותייך ומדברך נבם, כפלח הרימון רקתך מבעד לשמתך, כמגדל דוד צווארך פנוי לתלפיות, 1000 המגן תלוי עליו כל שלטי הגיבורים. שנשדייך כשני עופרים תאומי צבים הרועים בשושנים, עד שיפוח היום ונעשו הצללים, אלך לי אל הר המור ואל גבעת הלבונם, כולך יפה רעייתי ומום, הנה בך איתי מלבנון קלם, איתי מלבנון תבואי תשורים מראש המנה, מראש שניר וחרמון, ממעונות אריות מהררי נמרים. ליבבתיני אחותי חלם, ליבבתיני באחת מעינייך, באחד ענק מצוורונייך. מה יפו דודייך אחותי חלה, מה טובו דודייך מיין, וריח שמנייך מכל בשמים נופת. תיטופנה שפתותייך כלם, דבש וחלב תחת לשונך, וריח שלמותייך ריח לבנון. גן נעול אחותי חלם, גל נעול מעיין חתום, שלחייך פרדס רימונים, עם פרי מגדים כפרים, עם נרדים נרד וחרקום. קנה וקינמון, עם כל עצי לבונה, מור ואהלות, עם כל ראשי בשמים, מעיין גנים, באר מים חיים ונוזלים, מן לבנון אורי צפון ובואי תימן, הפיחי גני זלו בסמיו, יבוא דודי לגנו, ויאכל פרי מגדיו. באתי לגנים, אחותי חלם, אריתי מורים בסמים, אכלתי ערים דבשים, שתיתי ינים חלב איכלו רעים, שתו ושכרו דודים, אני ישנה בליבי ער כל דודי דופק. פתחי לי אחותי רעייתי עונתי תמתי, שראשי נמלט על כבוסותי, רסיסי לילה פשטתי את כותונתי, איכך אל בשינה, לחצי את רגלייך אתה נפם דודי. שלח ידו מן החור ומעי המו עליו, קמתי אני לפתוח לדודי, וידי נטף ומור, ואצבעותי אמור עובר על כפות המנעול. פתחתי אני לדודי, ודודי חמק עבר, נפשי יצאה בדברו, ביקשתי ולא מצאתי, קראתי ולא ענה, אני מצאוני השומרים.
הסובבים בעיר הכוני פצעוני, נשאו את רדידי מעלי שומרי החומות. השבעתי אתכם בנות ירושלים, אם תמצאו את עודי, ותגידו לו שחולת אהבה אני. מה דודך מדוד היפה בנשים, מה דודך מדוד שככה השפעתנו, דודי צח ואדום דגול מרבבם. ראשו כתם פז, קבוצותיו טלטלים שחורות כעורב עיניו, כיונים על אפי כמים, רוחצות בחלב, יושבות על מילט, לחייו כרוגת הבושם, מגדלו מרקחים, שפתותיו שושנים, נוטפות מור עובר, ידיו גלילי זהב, ממולאים בתרשיש, מעוות של מעולפת ספירים, שוקיו עמוד 6, מיוסדים על אדנפז מראהו כלבנון בחור, כארזים חיכו ממתקים, וכולו מחמדים, זה דודי בזרעי בנות ירושלים. אנה הלך דודך היפה בנשים, אנה פנה דודך ונבקשנו, עמך דודי ירד לגנו, לרוגות הבושם, לראות בגנים ולרקות שושנים. אני לדודי ודודי לי הרועה בשושנים, יפה את רעייתי כתרצה, נבק ירושלים איומה כנתגלות, עשה בי עינייך מנגדי, שהם הריבוני, שרך כעדר העזים שגלשו מן הגלעד, שינייך כעדר הרחלים שעלו מן הרחצה, שכולם התימון ושכולה אין בהם, כפלח הרימון רקתך מבעל לשמתך. 60 הם המלאכות ו80 פילגשים, ועלמות אין מספר, אחת היא עונתי תמתי, אחת היא לאמך, פרה היא ליולדתה, ראו הבנות וישרו המלאכות ופילגשים, והללוהם. מזאת הנשקפה כמו שחר, יפה הלבנה, ברכה חמה איומה כנתגלות, אל גינת אגוז ירדתי, לראות ביבי הנחל, לראות אפריך הגפן נצו הרימונים. לא ידעתי, נפשי שמתני מרכבות, אמין עדיף, שובי שובי השולמית, שובי שובי בנכס זבח, מתכס ובשולמית כמחולת, המחניים היפו בעמייך, בנעלים בת נדיב, חמוקי ירחייך, כמו חליים מעשם, ידי אומן, שוררך אגן השר, על יחסר המזג, פתנך רמרחיתי מסוגה בשושנים שנשדייך, כשני עופרים תאום מצביים, צווארך כמגדל השננייך, ברכות בחשבון, על שער בת רבים, אפך כמגדל הלבנון צופם, פני דמשק ראשך עלי ככרמל, ודלת ראשך כארגמן מלך, אסור ברעתי מה יפית ומה נעמת, אהבה בתענוגים, זאת קומתך דמתה לתמר, ושדייך לאשכולות. אמרתי אעלה בתמר, אוחזה בסנצינב, ויונה שדייך כאשכלות הגפן, וריח אפך כתפוחים וחיכך, כי הנה טוב הולך לדודי למשרים מדובב, שפתי ישנים אני לדודי, ועלי תשוקתו. לך דודי נצא השדה נלינה בכפרים, נשקים על הכרמים נראה, אם פרך הגפן פיתח הסמדר, הנעשו הרימונים שם. אתן את דודי לך, הדודאים נתנו ריח, ועל פתחנו כל מגדים, חדשים גם ישנים דודי צפנתי לך. מי יתנך כאח לי, יונק שדי אמי, אמצעך בחוץ אשקך גם, לא יבוזו לי אנהגך. אבי החם, אל בית אמי תלמדני, אשכך מיין הרקח מעסיס,
לימוני שמאלות תחת ראשי, וימינותיך בקני, השבעתי אתכם בנות ירושלים. מה תאירו ומה תעוררו את האהבם, עד שתחפץ. מזאת עולה מן המדבר, מתרפקת על דודה, תחת התפוח עוררתיך. שמה חיבלתך אמך שמה, חיבלה ילדתך סימניך חותם. על ליבך, קח אותם על זרועך, כי אז החמה ואת אהבם, קשה חישול כנרי שפם. רשפש שלהבת ימים רבים, לא יוכלו לכבות את האהבם, ונהרות לא ישטפו האם ייתן איש. כל הון ביתו באהבה בוז, יבוזו לו אחות לנו קטנם. בשדיים אין לה, מה נעשה לאחותנו ביום שדובר בה עם חומיים. נבנה עליה טירת כסף ועם דלתי, נצור עליה לוח ארז אני חומם. ושדי כמגדלות אז, הייתי בעיניו כמוצאת שלום. כרם היה לשלמה בבעל עמון, נתן את הכרם לנוטרים איש. יביא בפריו 1000 כסף, כרמי שלי לפני, 1000 לך שלמה. ו200 לנוטרים את פריו היושב את פגנים. חברים מקשיבים לקולך, השמיעיני ברך תודים. ודמה לך לצבי או לעופר האיילים, על הרי ושמים היושבת בגנים. חברים מקשיבים לקולך, השמיעיני ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.